יעל, מאיפה את? אני ירושלים. ירושלים, אוקיי. והיה פשוט מקסים. קודם כל, הזדמנות מהממת לשיר בשיר שלה, עם מוכשר והדין, ואת מזיעה אותה בצורה כל כך יפה ומנגישה וחמה ומחברת את כולם, שהיה פשוט איתנו בכל הפרטים האחרים שהוספת והקשרת אותנו. פשוט תענוג. איזה כיף, תודה רבה על המחמאה, תודה רבה.